שלום לכם ידידות וידידי האוניברסיטה, אוניברסיטת תל אביב. אנחנו בתקופה מאוד מורכבת, והפעם זה וובינר שמארגנת אגודת ידידי אוניברסיטת תל אביב, שורשי הרוע. זה השם שנבחר לוובינר מיוחד בעקבות חרבות ברזל. אנחנו כאן באולפן של האוניברסיטה, האורח שלנו פרופסור אוריה שביט, שלום לך. שלום. אני מיכאל מירו, ואני מתכבד לפתוח את הוובינר עם דבריו של הפרופסור אריאל פורט, נשיא אוניברסיטת תל אביב. שלום לכולכם, ידידים, ידידות של האוניברסיטה. אנחנו נמצאים בימים קשים מאוד. אני מקווה שאתם באופן אישי ובני המשפחות שלכם בטוחים, ושלא אתם ולא יקיריכם נפגעו במתקפת טרור הנוראית הזאת שחווינו, ובאירוע כל כך קשה שאנחנו נמצאים בו ולצערי עדיין לא רואים את סופו. אני רוצה לספר לכם קצת על מה שהאוניברסיטה עושה בתקופה הזו. אולי שמעתם כבר שנאלצנו לדחות את פתיחת שנת הלימודים בהתחלה בשבוע, ואנחנו הודענו היום יחד עם אוניברסיטאות אחרות שפתיחת שנת הלימודים נדחית בסך הכל ב3 שבועות. חוץ מזה, יש כאן הרבה פעילות בתוך האוניברסיטה סביב האירועים שקורים במדינה. קודם כל, כלפי פנים, אנחנו נמצאים בקשר שוטף עם כל מי שרק אנחנו יכולים, התלמידים שלנו שנמצאים בדרום הארץ, או שמשרתים בצבא, בכוחות הביטחון, ומנסים לתת להם את ההרגשה שאנחנו איתם. אנחנו יצרנו קשר עם כל מי שרק אפשר היה, ונמשיך לעמוד איתם בקשר ולסייע להם כמיטב יכולתנו. בנוסף לזה, הקמנו קרן חירום, שיש בה כבר כמה מאות אלפי דולרים, אנחנו מקווים להגיע מהר מאוד ל$1,000,000 לפחות, שזה קרן שתסייע גם לתלמידים שלנו שמשרתים בצבא, או תלמידים בדרום שצריך לסייע להם בכל מיני דרכים, וגם לפעילויות נוספות שאנחנו עושים כאן, כחלק מהמאמץ, אם תרצו, המלחמתי של אוניברסיטת תל אביב ושל חברי הקהילה בה. אנחנו גם השתמשנו בקרן הזו בין היתר כדי לחזק את המערך הפסיכולוגי שמספק שירותים פסיכולוגיים לקהילת הקמפוס, והפעילויות האלה הן כבר נמצאות בעיצומן. בנוסף לזה, אנחנו עובדים יחד עם אגודת הסטודנטים שעושה עבודה יוצאת מן הכלל, יחד עם כמובן עם הסטודנטים, ואוספת מצרכים, ציוד רפואי וכל מה שאתם רק מעלים בדעתכם, אשר יכולים לסייע לתושבי הדרום או לחיילי צה"ל. גם אוניברסיטת תל אביב העמידה חדרים ודירות מסוימות במעונות שלנו, מעונות הסטודנטים, לטובת משפחות מהדרום, בעיקר משפחות של תלמידים שלנו, יש לנו כמובן מקומות מוגבלים שם, כדי שהם יוכלו למצוא כאן קצת מנוחה, במיוחד כשחלקם הפכו, כמה שזה נשמע נורא, לפליטים בארצם שלהם. קוראים מצד אחד אם כן דברים טובים כאן באוניברסיטה, לפחות ככל מה שמדובר בשותפות ובהשתתפות. בבית ספר לפסיכולוגיה יש פעילות מול הקהילה, בבית ספר לעבודה סוציאלית, בבית ספר לרפואת שיניים, ויש עוד הרבה מאוד חברי סגל שמתנדבים בכל מיני צורות, כולל אגב גם באופן אישי, פותחים את ביתם בפני תושבי הדרום שרוצים לבוא להתגורר אצלהם. אנחנו מתכוונים גם לבדוק אצל התלמידים שלנו אם יש כאלה שיוכלו לסייע בעניין הזה. אז מצד כל הדברים הטובים האלה שנעשים, טובים בעולם שהוא מאוד רע כרגע, אבל הדברים הטובים שנעשים כאן בתוך האוניברסיטה, יש גם דברים פחות מעודדים שקורים, גם בקמפוס, תכף אני אומר על זה משהו, וגם במקומות אחרים בעולם. אז כמו שאתם בוודאי יודעים, האסון שלנו הוא לא אסון בעיני רבים אחרים, בעיקר אויבינו, אבל גם כאלה שאדישים למצב. ישנה תופעה שמאוד מדאיגה אותנו בקמפוסים שונים בעולם, לצערי כולל גם בכמה אוניברסיטאות חשובות מאוד בארצות הברית, ששם סטודנטים ולעיתים אגודות סטודנטים מתבטאים באופן קשה מאוד על האירוע שקרה כאן. במקרה הטוב מסתכלים עליו באופן סימטרי וניטרלי, במקרה הרע ממש משבחים את מה שעשו לנו אויבינו.
החלק המטריד בזה שהנהגות האוניברסיטאות האלה לא תמיד יודעות להבחין בין חופש ביטוי לגיטימי לבין הסתה, סכנה, ממש יצירת אטמוספירה מסוכנת לחיים ולבריאות הנפשית גם של סטודנטים אחרים ושל בכלל אנשים אחרים בסביבה. אנחנו מנסים יחד עם אוניברסיטאות אחרות לנסות למחות על זה ולנסות להשפיע, אבל זו תופעה שקורית ומאוד מדאיגה. גם פה אנחנו מנסים באוניברסיטה לעשות משהו בעניין הזה, החלטנו שאם אנחנו לא מרוצים משירותיו באנדרסטייטמנט של משרד ההסברה בממשלת ישראל שיעשה את העבודה כמו שצריך, אז אנחנו מנסים לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות. גייסנו תלמידים מהבית ספר הבינלאומי שעושים עבודה מאוד מאוד יפה בנושא הזה, ובנוסף אנחנו מגייסים סטודנטים נוספים שבהתנדבות מוכנים לבוא לנסות להיכנס לרשתות החברתיות ולהציג בצורה אמינה ורצינית את העמדה של מדינת ישראל בסכסוך, בסיטואציה כל כך מוזרה הזאת שאנחנו נמצאים בה. דבר אחרון, יש גם אצלנו בקמפוס, למרות שזה מקרים בודדים, של תלמידים שהשתמשו בביטויי שנאה והסתה עם תמיכה בטבח הנורא שהחמאס עשה בנו לפני פחות משבוע. אנחנו מטפלים בזה בצורה חזקה מאוד, יש כאמור מספר קטן מאוד של תלמידים כאלה, קטן מאוד, שאפשר לספור אותם על יד אחת, אבל זה לא מוריד מחומרתה של התופעה, ובזה אנחנו מטפלים. אנחנו כמובן ערים לזה שגם בעיתות חירום עדיין יש דבר כזה שקוראים לו זכויות, מי שדמוקרטיה חשובה לו ויסכים איתי, ולכן אנחנו עושים את זה בדרך של בדיקה מאוד מאוד מהירה, כדי לוודא שאכן מה שנטען הוא מה שקרה, כאשר אחד האמצעים שאנחנו ננקוט בהם זה השעיה מהלימודים לאותו תלמיד או תלמידה עד שהעניין יתברר בצורה מסודרת. יש גם תופעה נוספת שאנחנו מנסים למנוע ולהילחם בה, וזו תופעה של הסתה כנגד תלמידים שלנו, תלמידים ערבים ישראלים, לא אסורה לאף אחד, כמו שאתם יודעים באירועים הנוראים שקרו בשבוע האחרון, נהרגו גם ערביי ישראל, החמאס לא מבחין תמיד בין יהודים לערבים ישראלים, ובכל מקרה אנחנו מנסים לשמור כאן על אווירה נכונה וטובה בקמפוס, שלא צד אחד יסית חס וחלילה נגד או יתמוך בפעולות הנוראות שנעשו על ידי החמאס, אבל אין שום סיבה, ומאוד רע לפגוע באנשים אחרים חפים מפשע שכל חטאם הוא שהם ערבים. אז אני מרגיש שבאוניברסיטה כאן הדברים הם תחת שליטה, ושאנחנו עושים את מה שצריך לעשות, ואני בטוח תשמעו עוד הרבה על מה שאוניברסיטת תל אביב תורמת למאמץ המלחמתי. אני מאחל לכם שחייכם הפרטיים קודם כל יהיו עד כמה שאפשר סבירים בתקופה הזאת, ותשמרו על עצמכם, ואני מאחל לכם ימים טובים יותר. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אריאל פורת, נשיא אוניברסיטת תל אביב, ונזכיר שזה אירוע שבעצם זאת עוד פעילות של האוניברסיטה, מה שעושה אגודת ידידי האוניברסיטה, כדי לתת לכם עוד מידע, עוד ידע, שאנחנו נביא אותו עם הפרופסור אוריה שביט, שהוא חוקר אסלאם ודתות באוניברסיטת תל אביב, בין שאר הדברים, ורק נאמר לכם שאתם יכולים, אתם תראו בקצה המסך, איפה שזה נמצא אצלכם, שיש לכם אפשרות להעלות שאלות ותשובות. אני רק אציע הצעה פרקטית, שבואו נקשיב, ניתן לעסק קצת להתגלגל, ואז אחרי שחשבתם או חשבתן מה לשאול, אז תעלו את זה, ואנחנו כמובן נעלה את השאלות ונדון בהן. שלום לך. שלום. אנחנו מדברים על שורשי הרוע, ואנחנו מדברים על ארגונים אסלאמיים, על החמאס, על הג'יהאד האסלאמי, ונדמה לי שאנשים, בוא נאמר, שלא מצויים כמוך בתחום, הופתעו, זאת אומרת, הם יודעים שאלה אויבים אכזריים, אבל לא עד כדי כך. זאת אומרת, זה כאילו, יש איזו סקאלה של אכזריות, אני לא בטוח שיש כזה דבר, כי רוע זה רוע, זה לא משנה מה, כשאתה לוקח חיים זה דבר רע. אבל בואו ננסה באמת להיכנס, ונבין קצת מה הם חושבים. טוב,
אני קודם כל לא אנסה להעמיד פנים שיש לי יכולת להבין אדם שעומד מול תינוק בטווח של 0.5 מטר ויורה לו בראש. אבל צריך להגיד כמה אמיתות לא פשוטות. אחת, שהרוע שראינו בשבת, בעיראק, בסוריה, ראו אותו בפעולות של מוסלמים נגד מוסלמים. כלומר, הוא לא ייחודי לסכסוך הזה. וזאת נקודה חשובה. אבל אני חושב שמה שמייחד את הרוע של שבת, אתה יודע מה, יכול להיות שייחד אותו עכשיו, כשיחקרו אותו עוד שנים, יעמיד אותו באור מיוחד, ביחס למעשי זוועה, לרציחות עם שהראו לאורך ההיסטוריה. ואני אסביר מדוע. זה לא היה מצב של להט קרב, שבחלק מהמחקרים על רוע מוסבר, כלומר שאתה מתגלגל מתוך ימים של עייפות, חוסר שינה, כעס, מצוקה, זוועות שראית. הטווח בין הפריצה של הגדר לירי בתינוקות, בחטיפה של זקנות, היה טווח של דקות. וזה גם לא היה מעשה שאתה יכול להציע לו איזשהו רציונל, כלומר שאפשר לחשוב איזה מטרה הוא משרת. אני לא חושב שיש מישהו בחמאס או בג'יהאד האסלאמי שחושב שהירי בתינוקות, אפילו התמונות של ירי בכלבים, אני לא חושב שיש מישהו שחושב שהן משרתות את מטרת העל, שהיא בפני עצמה מטרה מאוד קשה. אז יש כאן דבר שהוא ייחודי. עכשיו, שוב, בלי יומרה לנסות להסביר אותו, ובטח בלי יומרה לנסות, בכל הסבר תמיד יש סכנה שהוא יידרדר למחוזות של על גבול ההצדקה. אז בלי היומרה הזו, אין לי אותה. לכן אני גם קורא לרוע, שרוע הוא רוע, וזהו. רוע הוא רוע. כן. אני לא נותן לו פרשנות, גם לא נותן לו מדרגים. יש איזשהו רוע שהוא כבר חוצה מדרגה, אגב, אומרים התנהגות של חיות אדם, אני לא ראיתי חיות שמתנהגות ככה. גם אני לא. לא עכברושים, לא עכבישים, לא ראיתי חיות שמתנהגות. תמיד אומרים שאין כזה דבר חיה רעה, זאת חיה רעבה, וזה מחקרים אומרים, היחידים שהם רעים אלה בעלי החיים על 2, בני אדם. כן, וראינו הדגמה קיצונית לזה. עכשיו, אם אנחנו בכל זאת מנסים להבין למה ברגע ההיסטורי הזה, במובנו הארוך, כלומר לא רגע כרגע, אלא כבר עשרות שנים, אנחנו נתקלים בסוג כזה של אכזריות, במיוחד בקרב קבוצות אסלאמיות פונדמנטליסטיות, אבל לא רק צריך לומר, אבל במיוחד. אז אפשר לחשוב על שורה של תהליכים, שורה של השקפות ושל מצוקות שמכשירות את הקרקע, הן לא מסבירות את התופעה, אבל הן מעודדות אותה. האחת היא מצב עמוק מאוד של דיסוננס קוגניטיבי, שהוא נכון לגבי כל התנועות האסלאמיסטיות, גם אלה שלא פועלות באלימות. הדיסוננס הקוגניטיבי, צריך אולי לומר, דיסוננס קוגניטיבי זה שאני כותב בחינה, בטוח שמגיע לי 100 ואני מקבל 60. יש איזשהו פער בין האופן שאני מבין את העולם, את מה הוא אמור להיות, לבין העולם. והפער הזה גורם מצוקה מאוד קשה, וגם הוא מעורר תסכול. וכעס, איך יכול להיות? הרי הגיע לי 100, אז למה 60? תנועות אסלאמיסטיות בטוחות שאלוהים נתן לאנושות התגלות אחת אחרונה, ושהיא מושלמת ושלמה, ושהעולם יהיה מקום הרבה יותר טוב כשהיא תושלט בכל האנושות, שזה גם מה שאלוהים רוצה, שזה מה שיקרה. והן צריכות להסביר איך יכול להיות שהעולם כל כך שונה מהתפיסה הזו, איך יכול להיות שהחברות המוסלמיות מפגרות כל כך, לעומת העולם, לעומת שאר העולם, בוודאי לעומת העולם המערבי. איך יכול להיות שמדינה קטנה כמו ישראל היא זו שידעה לעליונה במאזן הכולל של הסכסוך? והדבר הזה יוצר תחושה של מועקה שדורשת הסבר. ההסברים הרבה פעמים נגררים לתיאוריות קונספירציה, כי מהי תיאוריות קונספירציה? הסבר אלטרנטיבי למציאות כפי שמכירים אותה. כשאתה הוגה תיאוריות קונספירציה, אתה מיישב את הדיסוננס קוגניטיבי, אתה אומר, אני לדוגמה, אנחנו לא נלחמים נגד היהודים, אלא נגד משהו יותר גדול. ואז אתה מיישב את הדיסוננס.
אבל תיאוריות קונספירציה גם מטשטשות את ראיית המציאות, ומטשטשות את נקודות האחיזה הן במציאות. משלימות את אותו דיסוננס לכיוון השלילי שנמצא. מהי תיאוריית הקונספירציה הגדולה מכולן בהיסטוריה המודרנית ולא רק? אנטישמיות. התפיסה שמצד אחד יהודים הם יצורי שטן, והם כאלה מלידה, זה לא דבר שאפשר לשנות אותו, והתפיסה המשלימה שהם גם כיצורי שטן שולטים בעולם. עכשיו, תנועת החמאס ותנועות אסלאמיסטיות בכלל, צריך לומר, המחשבה האנטישמית טבועה בתוכן. זה לא משהו שמשתעשעים בו מדי פעם, היא טבועה בתוכן. למרות שגם הם באזור שלנו, כי אנחנו אומרים אנטישמי, וזה סוג של משהו שגם משייך את זה. זה קשור לבעיה, אבל במונח אנטישמיות, ופחות הכוונה היא ליהודים. ליהודים באופן מפורש, אגב, לא לישראלים, ליהודים. כן, וצריך גם להזכיר במקביל שהייתה שנאה כזאת, קיימת שנאה כזאת גם מצד הנצרות בעבר, אנחנו מדברים על תקופות חשוכות, וגם היום, ואנחנו יודעים על השואה שהייתה, שזה לא אסלאמיסטים עשו, אבל בכל אופן זה שונה לא אסלאמיסטים עשו, אבל אסלאמיסטים אימצו את הנרטיבים הנאצים, את חלקם, והוסיפו עליהם מסיבות שונות, בין השאר, כי זה הקל את הדיסוננס הקוגניטיבי של התבוסה בסכסוך. עכשיו, האנטישמיות, שואלים על שורשי הרוע. חייל נאצי שהיה מסוגל לראות בתינוק יהודי מטווח אפס, אתה לא יכול לנתק את זה כל הניסיונות השונים להסביר, אתה לא יכול לנתק את זה מהתודעה הבסיסית של האנטישמיות, כלומר, של הדאומוניזציה של אותו תינוק. הטרוריסטים שפרצו את הגדר, פרצו אותה כשהדבר הזה מוטמע בתוכם, כמעט מלידה בבתי הספר שלהם. שוב, זה לא מסביר את הרוע הזה, אבל זה מקרב אותך להבנה איך אפשר להגיע לשם. כן, זה מקרב אותנו. אתה יודע, שאני הסתכלתי על המראות, חשבתי על חנה ארנדט ועל הבנליות של הרוע, ואני לקחתי את זה לאיזה מקום שאנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, כי אנשים עם אמונות, כמו שאתה אומר, שנמצאים באותה תופעה, יכולים להגיע לרמות רוע שהם אפילו לא יודעים שהם שם. כן, אבל אתה יודע, אין פה בנליות, כי הבנליות זה אייכמן הפקיד שעלה לגדולה, ובשבילו רצח של מאות אלפי יהודים זה אקט טכני. אני מדבר על אלה שמכוונים אותם. זאת אומרת, יש אנשים שיושבים בבונקר ומכוונים אותם, ואומרים להם, הנה, בשם האלוהים תרצחו. אבל אותי מעניין, הבחור בן ה-20, למה הוא עושה? שנכנס, לא למה הוא תוקף מוצב צבאי. בסדר, כאן יש סכסוך מדינתי צבאי. מה גורם לו שהוא כבר בתוך ההסתערות פנימה, לעמוד מול התינוק בין החצי שנה ולראות לו בראש? אתה יודע, אתה אומר את הדברים האלה, ואנחנו כרגע עוסקים באסלאם הקיצוני, הפונדמנטליסטי, אנחנו לא אומרים על כל המוסלמים שהם כאלה, אלא יש פה איזה קבוצות, אנחנו מכירים התפלגויות של דתות, ורק נזכיר שבעבר הרחוק, מי שהביא את המוסר לעולם היו הדתות. זאת אומרת, הדתות הביאו את המוסר, ועכשיו אנחנו רואים את נקודת הכשל הענקית. הביאו את המוסר, הביאו אגב גם כמה דברים פחות מוסריים, גם זה בעבר הרחוק. תראה, קודם כל ההערה שלך על זה שחמאס זה לא אסלאם או לא האסלאם, אני מקבל אותה ב100%. גם צריך להזכיר לכולם, אנחנו יושבים כאן מדברים, בשעה הזאת שאנחנו יושבים כאן מדברים, יש מאות רופאים, אחים ואחיות, ערבים, מוסלמים בבתי חולים ישראלים שמצילים חיים. לא לשכוח את זה, אבל. חמאס הוא לא ארגון זר שהשתלט על עזה. הוא עלה לשלטון, לא כתוצאה ישירה, אבל כתוצאה מתבקשת, או כהמשך, של הבחירות החופשיות היחידות שהיו אי פעם ברשות הפלסטינית, שבהן הוא ניצח ברוב סוחף. ובכמעט 2 עשורים של שלטון, לא הייתה לו אופוזיציה. לא קמה אף פעם תנועת התנגדות, מאיזשהו צע, אם קמה, היא קמה על ידי אנשים שהם יותר קיצוניים. אז הניסיון שנעשה עכשיו על ידי ארגוני זכויות אדם, להפריד בין האוכלוסייה האזרחית בעזה לבין החמאס, הוא לגיטימי בערך כמו הניסיון להבחין בין תושבי דרזדן לבין המשטר הנאצי. זה לא אותו דבר, אבל אלה לא שתי ישויות מנותקות לחלוטין. זה אולי יהיה מתוך בורות, ולכן חשוב להסביר. לא חושב, הלוואי וזה היה מתוך. אני חושב שזה מתוך... אתה אומר שזה בכוונת מכוון, אנשים שבאופן מסורתי תומכים כמסגרת של
משהו נגדנו? לא היה לחמאס כל השנים נכס אסטרטגי אחר מאשר האוכלוסייה האזרחית, שהוא בעצם השימוש שלו באוכלוסייה האזרחית. מנסים מהרגע הראשון של המשבר הזה, מהרגע הראשון של המלחמה, ממש מהרגע הראשון, עוד לפני שצה"ל ירה ירייה אחת, מנסים שוב לכפות את הנוסחה הזו של לא לפגוע באוכלוסייה אזרחית, משום שברור לכל אחד, לא צריך להיות אסטרטג מאוד גדול בשביל זה, ברור שהמשמעות של לא לפגוע באוכלוסייה אזרחית היא שישראל לא תוכל לחסל את שלטון החמאס. אין לזה משמעות אחרת. אתה יודע, 31 או 33, הפחדנים כבר הורידו את השמות של עצמם, אבל 31 או 33, ארגוני סטודנטים, ארגונים שונים בהרווארד, פעם אוניברסיטה מכובדת וחשובה. כן, זה מה שאריאל פורט, פרופסור אריאל פורט הזכיר. אז פרסמו ביום המתקפה של החמאס, ביום שבו החמאס ביצע את הפשעים נגד האנושות. זהו מכתב שמטיל על ישראל את האשמה על מה שקרה ועל מה שיקרה, ותובע למנוע ממה שאותם סטודנטים הגדירו כמפעל קולוניאלי, וכשלטון אפרטהייד לממש עכשיו את מזימותיו. והתגובה של נשיאת הרווארד הייתה ג'יבריש מוחלט. הייתה תגובה של איך אני יוצאת מזה בלי להרגיז אף אחד. תגובה לא מוסרית, מבישה. בעיניי האוניברסיטה הזו אגב הפכה לגוף לא לגיטימי. אני חושב שכל ישראלי וכל יהודי וכל פעיל זכויות אדם עם איזשהו רגש של כבוד, צריך החל מאתמול להחרים אותה. פשוט להחרים אותה, לא רק למנוע ממנה כספים, להחרים אותה. זה בעצם כן של תומכי טרור. אין דרך אחרת להגדיר את זה. הרי, תראה, חופש ביטוי הוא מקודש, כמעט אין לו תנאי. וארגוני הסטודנטים, בתיקון הראשון לחוקה האמריקאית, אני לא יודע אם הוא מאפשר למנוע מהם לומר את הדברים האלה. אבל נשיאת אוניברסיטה, תגידי דברים ברורים, ולא, אל תגידי אותם גם ביום מה שאחרי, על גבול הברורים בגלל הפחד. תגידי, האם את חושבת שלמדינת ישראל יש זכות להתקיים? האם את חושבת שמדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד? את חושבת שכן, תגידי, הכל בסדר. אבל תגידי. צריך להיות ברור, וגם צריך להיות סרגל אתי ומוסרי, שלצערי עובד פה בתוך הספרים, בתוך כל האירועים הללו, ובואו באמת ננסה קצת להבין, אני לא בכדי הזכרתי שבעבר הרחוק רחוק, החשיבה המוסרית הובאה לעולם על ידי, בין השאר גם על ידי הדתות, והם בהרבה מקרים הלכו לכיוונים נוראים, ובשם האל טובחים אנשים. זאת אומרת, הם מחליטים שזה הרצון של אל. בני אדם מפרשים את העניין, כמו שאתה אומר, שזה בעצם אותו דיסוננס קוגניטיבי. אז איפה זה השתנה? מה בחמאס? כי יש להם אמנה ויש להם, ואני, כמו שאתה אומר, לא בטוח שכולם יודעים בכלל מה נאמר שם, ומה נכתב שם, ומה בעצם מלמדים את אותם ילדים מגיל 0. קודם כל חבל. חבל שלא כל ישראלי קרא את אמנת החמאס, זה לא מסמך מאוד ארוך. חבל שאנחנו לא דוברי השפה. כן, אם כי, אתה יודע מה, אני לא יכול להתאפק, להגיד לך משהו. נורא מפתה להסביר את מה שקרה במונחים של אי-הבנת התרבות, אי-הבנת השפה וכו'. בסוף אני חושב שגם הצבא שלנו התמכר קצת יותר מדי לממדים התיאורטיים, הפילוסופיים, הקונספטואליים, המילים כמו תמונת ניצחון וכו'. כשהדרך היה צריך פחות להבין ופחות לנתח, ויותר לדאוג שהדבר לא יוכל לקרות. שלא יקרה, כן. אז באמת בואו ניכנס לאותה אמנה, שכמו שאמרנו, לא רבים מכירים אותם, יש כאלה שכן מכירים אותה על בוריה, אז מה נאמר שם? אמנת החמאס היא מסמך פשוט, ואפשר לסכם אותה בקביעות הבאות. מבחינת החמאס, מה שאתה מכנה מדינת ישראל, הוא ישות לא לגיטימית, שצריך להשמיד, באופן מוחלט. הדרך לעשות את זה היא מאבק צבאי. כלומר, החמאס מאוד מפורש בכך שהוא לא מקבל, זה שם עכשיו מה שאני אומר כמעט מצחיק, הוא לא מקבל את תוכנית השלבים. כלומר, הוא לא מקבל איזשהו מאבק הדרג. המטרה היא לחסל את מה שנקרא מדינת ישראל. והדרך לעשות את זה היא צבאית. ושום סוג של הסדר לא מקובל. שום סוג של הסדר שהוא הסדר קבע, כלומר שום
סוג של הסדר שלא נועד להיות אמצעי או כלי שיוביל למטרה. זו בתמצית אמנת החמאס, על זה לענייננו חשוב להוסיף הרבה מאוד שכבות של אנטישמיות בוטה ומפורשת, כלומר, הטקסט מעיד שהחמאס, האמנה צריך להזכיר, אגב, מ-1987, כלומר, עם הקמת החמאס בתחילת הארגון הוקם אז, ותכף גם... השורשים שלו היו קודם, אבל התפיסה היא מאוד ברורה מהבחינה הזו. דין תל אביב כדין שדרות וכולי. כשאתה אומר צבאי, זה גם דבר שהוא שונה, כי לצבאות יש כללים, זאת אומרת, צבאות של מדינות. פה זאת לא מדינה, זה לא אישות מדינית, אלא הצבאי אולי מתפרש אצלהם אחרת. כן, אולי המונח היותר נכון, הייתי משתמש במונח של מאבק מזוין, מאבק אלים. מאבק מזוין, אלים. כן, אבל תשמע, זה הגיע עם השנים להיות צבא. עכשיו, האמנה הזו לא נכתבת בחלל ריק, לא נכתבה בחלל ריק, והפרשנויות שלה והתרגום שלה למעשים לא נעשה בחלל ריק. בוא נדבר על 2-3 עקרונות יסוד ותפיסות יסוד שנמצאות בה. אחת היא המושג של חובה אישית. זה מושג מפתח. מי שהכניס אותו מחדש לשיח, לרטוריקה של עימותים, ולהקשר של הסכסוך הישראלי-ערבי, היה חסן אל-בנה, מייסד האחים המוסלמים. מי שעוד טיפח אותו, ונתן לו את החשיבות שיש לו היום, היה עבדאללה עזאם, שהוא גם האב הרוחני, או אחד האבות הרוחניים של אל-קאעידה, וגם של החמאס. מה המונח הזה, חובה אישית, מה המשמעות שלו? באסלאם יש 2 סוגים של חובות. יש חובה קיבוצית ויש חובה אישית. חובה קיבוצית היא מעשה שאם הקהילה עושה אותו באופן מספק, הפרט פטור ממנו. דוגמה לחובה קיבוצית, אם יש בקהילה, יש רופא, בקהילה צריכה רופא אחד, ויש רופא, הקהילה מילאה את חובתה, אתה לא צריך ללכת ללמוד רפואה, כדי שיהיה עוד רופא, כי יש רופא. רופא מסוים, כן? רופא שיניים נניח, אז יש רופא שיניים לקהילה, לא צריך 10. חובה אישית היא חובה שגם אם כל הקהילה מבצעת אותה, עדיין אתה לא פטור ממנה. זאת לדוגמה התפילה, או הצום. אם אתה התפללת הבוקר, זה לא פטר אותי מהתפילה, אני עדיין צריך להתפלל. אם אנחנו עכשיו ברמדאן ואתה צמת, זה לא פטר אותי מהצום. מה שעשה עבדאללה עזאם ומה שעושה אמנת החמאס במפורש, זה לקבוע שההשתתפות במאבק על פלסטין, חובה אישית. חובה אישית. זה אגב כמובן עשה חסן אל-בנה לפניהם. עכשיו, המשמעות היא שהחובה שלך כאינדיבידואל, היא גם מנותקת מההוראה של מדינה, של גוף מדינתי. כי גם בעניין הזה יש הנחיות ברורות באסלאם. אתה לא צריך לבקש רשות מהשליט, אבל אתה גם לא צריך לבקש רשות מאבא שלך. ואם אתה אישה, אתה לא צריך לבקש רשות מבעלך. ואם אתה בעל חוב, אתה לא צריך לבקש רשות מהנושה שלך. חובה אישית היא בעצם החובה העליונה שהיחיד יכול וצריך לקיים, והיא מטילה את העול על הכתפיים שלו. הוא לא יכול להגיד, טוב, עכשיו אחרים עושים את זה, אז אני לא צריך לעשות. זו נקודה אחת שהאמנה מדגישה. זאת אומרת, אני אתן לרגע פרשנות על מה שאתה אומר. זאת אומרת שכל אותם אנשים שחצו את הגדר ורצחו, הלכו מתוך חובה אישית, מה שאתה אומר. שעשו את זה מתוך אותו דחף, שהם לא יכולים לסמוך על זה שהחמאס יירה טילים למשל, או יעשה כל מיני דברים, אלא אני צריך לעשות את זה, ולכן... יש לך הזדמנות. כל אחד לפי הזדמנות. החובה האישית לא חלה על אדם בכיסא גלגלים, למשל. כל אחד בהתאם זה גם מסביר למה אזרחים כאילו תמימים, הם הרגישו את החובה האישית, ללכת ולרצוח בני אדם, את היהודים. צריך לשים לב, זה גם העניין הוא כאן לא רק ההבטחה למה שתקבל כשהיד. החובה האישית היא חובה שאם אתה לא ממלא אותה, יש סנקציה בעולם הבא. כלומר, העניין הוא פה לא רק הפרס, העניין הוא גם העונש. אבל צריך לומר, החובה האישית היא הכלי. בסוף... וגם חשוב לומר שזאת פרשנות של קבוצה מסוימת, וכמו שאנחנו מכירים, תמיד אומרים שלתורה יש 70 פנים, גם שם באסלאם. בוא ניתן דוגמה ל-70 הפנים האלה. תראה,
אז שוב, החובה האישית היא כלי, היא אמצעי שנועד להשיג מטרה. מהי המטרה? שחרור האדמה הקדושה של פלסטין. אבל מה הופך את האדמה של פלסטין לכזו שהכיבוש שלה על ידינו לא מתקבל על הדעת מנקודת המבט של החמאס? הטענה שזו אדמת הקדש. מה הפך אותה לאדמת הקדש? שהיא הייתה בשלטון האסלאם עד לא מזמן. במונחים היסטוריים, באמת הייתה עד לא מזמן בשלטון החמאס. אבל זה בכל זאת מוביל אותנו, אני חושב, לשאלה. אמרת 70 פנים. אז מה ביחס לספרד? מה ביחס לסרביה? איפה החובה האישית שם? למה אין חמאס ספרד? אין חמאס ספרד כי זה לא רק עניין של 70 פנים, אפילו בתוך הפן האחד, אתה בוחר ואתה מעלים עין, ואתה מעמיד פנים שדברים הם מוחלטים, כשהם לא מוחלטים. שזה חלק מהדיסוננס שהם נמצאים כן. בו. אני אף פעם לא הצלחתי לקבל תשובה טובה מאף איסלאמיסט שדיברתי איתו, או מאף פיל BDS שדיברתי איתו, לשאלה נורא פשוטה. אם הטענה היא שהמעשה שישראל עשתה ב-48 הוא לא לגיטימי, כי באה קבוצת אוכלוסייה אחת, והשתלטה על שטח של קבוצת אוכלוסייה אחרת. אז מה זה אומר על הכיבוש המוסלמי של ארץ ישראל? או על כיבושים אסלאמיים אחרים? אני מודה, הדבר הזה איכשהו זה מביא תמיד לרגע יוצא דופן בסוג של ויכוחים או של דיבייט, שהצד השני לכמה שניות מאבד את לשונו. בין השאר כי זה מחייב אותך לתשובה, שהבעיה היא לא שהיהודים עשו משהו שהוא היסטורית יוצא דופן או היסטורית לא מוסרי. הבעיה היא שאנחנו כמוסלמים חושבים שהדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת, ואנחנו גם מאמינים שיש לנו יכולת לשנות אותו. לא הייאוש הוא הבעיה, תקווה היא הבעיה. אתה דיברת על ספרד, על מקומות רחוקים. נלי, שצופה בנו כרגע, שואלת, האם להערכתך נראה התגייסות משמעותית לטובת החמאס במדינות מוסלמיות שכנות, לא רחוקות? זאת אומרת שאולי בסוריה, אולי בלבנון, או בכל מקום כזה. אני פשוט ממשיך את השאלה. אנחנו אחרי שבוע ואנחנו לא רואים התגייסות משמעותית לטובת החמאס אפילו ביהודה ושומרון. אז אני לא יודע לענות על זה. ואתה מבין את החרדה שיש, פשוט זה יהיה כמו מחלה מדבקת. כן, אבל אני אגיד משהו שאולי שמע מוזר. אני חושב שככל שישראל תגדיר את יעדי המלחמה בצורה יותר ברורה, מה שהיא כרגע נמנעת מלעשות, בצורה יותר ברורה וריאליסטית, ותתקדם למימוש שלהם, הסיכוי שזה יקרה הוא באופן אירוני, הוא יותר קטן ולא יותר גדול. זאת אומרת, לצמצם את המסגור של המלחמה ולהגדיר את היעדים שלה. כן. כלומר, אם המלחמה הזאת תקבל עוד כמה ימים את המסגור ואת המשמעות של מסע נקם, אז מתישהו תגיע תגובה גם משם, כי התמונות יתחילו לאזן אחת את השנייה, ואפילו יותר מזה. למלחמה צריכים להיות יעדים ברורים, יעדים אסטרטגיים ומדיניים ברורים. זו ההגדרה של מלחמה, זה דבר שנועד להשיג יעדים. אני מודה שלא הצלחתי להבין ברגע הזה מהם היעדים. יכול להיות שנקבעו ולא אומרים אותם. אני לא בטוח שזה דבר נכון. אני חושב שהם לא יכולים להיות אלא דבר אחד. והדבר הזה הוא חיסול הנוכחות של החמאס בעזה. עכשיו, זה יעד שכל אחד יכול לפרש את זה. אז אני... לכן, אתה יודע... תרשה לי לפרש את זה. המשמעות של חיסול היא לא הניסוחים העמומים האלה שבעצם נועדו להשאיר את האפשרויות פתוחות. ניסוחים עמומים כמו פגיעה ביכולות הצבאיות, או פגיעה ביכולת לפגוע בישראל וכו'. לא, המשמעות של חיסול היא בעצם דנאציפיקציה. המשמעות של חיסול היא שלא יהיה חמאס בעזה. כלומר, שלא תהיה תשתית שתוכל שנה מהיום להחזיר אותנו לאותה נקודה. עכשיו, הדבר הזה יקרה, תהיה תשתית כזאת, והיא תחזיר אותנו לאותה נקודה, אלא אם יקרה הדבר הבא, אלא אם המלחמה הזאת תיגמר בכך, שבעזה קם ממשל צבאי של כוח אחר. המצב הרצוי היה שהממשל הצבאי הזה, השלטון הצבאי הזה, לא יהיה של ישראל או לא יהיה רק של ישראל. אבל אין וקום בעולם. אם צה"ל יעשה את מה שיעשה, ועוד חודש יצא משם, אז אתה תקבל עוד חצי שנה אותו דבר בדיוק.
אולי עם יכולות פחותות, אבל אתה תקבל, כי אין ואקום, מישהו ישלוט שם. מה שאתה אומר, בעצם אמרו מתנגדי ההתנתקות, שאל תצא משם, תישאר, תשלוט במצב עם כל הכאבים, אני חשבתי את זה אז ואני חושב את זה גם היום, אבל אגב, בטווח בין התנגדות לנסיגה מעזה, המילה התנתקות אגב, היא מילה מכובסת. מילה של משרדי פרסום. בדיוק, זה כיבוס. היה מדובר בנסיגה, נסיגה חד צדדית, זאת אומרת בלי הסכם, בלי לשים... שאחריה מיד אגב עלה החמאס, ואחריה הגענו לנקודה הזו שהגענו, אבל אני רק צריך לומר שבין התנגדות לנסיגה מעזה, כפי שראיתי את זה אז, לבין המוטיבציות של חלק מהאנשים שהתנגדו, יש פער מאוד גדול, משום אחת הבעיות בנסיגה כפי שהיא בוצעה, הייתה שהיא קבעה תקדים, והיא בעצם אפילו לא קבעה תקדים, היא חיזקה תקדים שנקבע 6 שנים קודם, בכך שאין בעצם לערבים, אין בעצם לישויות ערביות ואין למדינות ערביות שום אינטרס להגיע לפשרה עם ישראל, משום שישראל תיסוג במלא, אם הם ילחצו עליה מספיק חזק. אז היא קבעה את התקדים הזה, היא יצרה פיצול של הנהגות פלסטיניות, והיא גם גרמה כאב להרבה אנשים, היו פה 3 דברים. אבל שאלת מקודם, והרבה אנשים שואלים, מאיפה גם התעוזה של החמאס? צריך להבין, יש התפתח... אתה בעצם אמרת אותה, שהם יודעים שלא יחסלו אותם. מה זה, האינטרס הלאומי והביטחוני העליון של ישראל הוגדר באורך כל שנות הקונפליקט הזה, מרגע שהוא התפתח, לא להפיל את שלטון החמאס. כלומר, הקלף העיקרי שהיה יכול להיות לך, הוא קלף שנטלת מעצמך בגלל החשש מכל ההשלכות. אגב, זו תפיסה מערבית, כי בעצם המערב הוא זה שהביא את כל הקיצוניים האלה כחלק ממאבק ברוסיה, שאנחנו מדברים על אל-קאידה ועל כל הדברים טוב, זה לוקח אותנו זה לוקח אותנו למקומות. החמאס אגב זה מה שנקרא גידול פרטי. זה גידול פרטי שלנו. כן, כן. אני מדבר שזאת חשיבה מערבית, שאנחנו תכף נדבר אם אנחנו בכלל מבינים את הדברים. כי הנקודה הזו חשובה. התנועה הלאומית הפלסטינית הובסה במאבק נגד ישראל. התבוסה העיקרית בין 47 ל-49, אבל הובסה. מדינות ערב, גם בגרסה הפן-ערבית שלהם וגם בגרסאות אחרות, הובסו במאבק נגד ישראל. אגב, גם במלחמת יום הכיפורים, בשורה התחתונה הובסו. התנועות האסלאמיסטיות לא הובסו. חיזבאללה סילק את ישראל מדרום לבנון, ללא הסכם. החמאס סילק את ישראל מעזה, ללא הסכם. אם אתה היית אסלאמיסט, איך היית מבין את זה? היית מבין את זה בין השאר שאחת הדרכים, אחד ההסברים שהם נתנו כדי ליישב את הדיסוננס הקוגניטיבי של חולשת האסלאם היה, לא אנחנו הפסדנו. לא אנחנו הפסדנו למערב, ולא אנחנו הפסדנו לישראל. הבוגדים שהמערב וישראל שתלו אצלנו, הם הפסידו. תראו, כשנותנים לנו 5,000, 10,000 אנשי חמאס עם נשק קל, נותנים לנו את ההזדמנות, אנחנו לבד מסלקים את ישראל משטח לא קטן. אנחנו לבד גורמים לה לפרק התנחלויות. זה די מעצים הייתי אומר. מבחינה הזו ודאי שהנסיגה מעזה הייתה טעות היסטורית קשה, אבל היא לא הייתה טעות שעמדה לבד. אחריה היו כמעט 2 עשורים של שגיאות חוזרות. אני קורא לזה הקונספציה. אנחנו שבויים בקונספציות שתכף נדבר עליהן, אבל עידה שואלת אותנו שאלה שמטרידה רבים, לא בטוח שאתה יכול או אני או מישהו יכול לתת תשובה, מה הסיכוי שהחטופים יחזרו ארצה בשלום, חיים, וזאת שאלה קשה, היא מאוד כואבת, כי זה מאוד מטריד שכל כך הרבה אנשים נמצאים שם, ואנחנו מדברים על זקנות, על זקנים, על ילדים, ובכלל, כולם. אני לא יודע אם אנחנו יכולים. אבל בוא נגיד שאני גם לא יודע אם אנחנו רוצים אבל אני מעלה את השאלה, כי זאת שאלה שמאפיינת את מה שמטריד אותנו, ואולי גם זה חלק מאותו מאבק מזוין, זריעת פחד ואימה בקרב התושבים, גם אלה שלא סופגים את אימי הטילים או את הרציחות, בעצם זאת השיטה של המלחמה הפסיכולוגית שמשולבת. כן, אני כן יכול להגיד רק דבר אחד, שאפשר להיות בטוחים, שהנהגת החמאס הייתה מעדיפה להיות במצב של פעולה
שהיקף ההרוגים בה הרבה יותר קטן, ומספר החטופים בה הוא 6. אז אני אומר שמנסים לחשוב עכשיו על האופן שזה ייפטר, צריך להביא את הנקודה הזאת. כן, עד כמה שזה קשה לומר שהחשיבה שלהם היא רציונלית, וזה כל כך כואב. בעניין הזה החשיבה אגב הייתה רציונלית, המטרה הייתה לחטוף ישראלים, כדי לשחרר אסירים ביטחוניים. אבל היה סיכוי הרבה יותר גדול לחמאס להשיג אותה, אם הוא היה חוטף 6 או 10 מאשר מה שקרה. כן, או שרק מסתפק בהתקפת טילים, ובזה נגמר הסיפור, אבל מי אנחנו שניתן להם עצות בינתיים? הם אלה ששבו אותנו, ואני אומר, נחזור אל הקונספציה הזאת, שבעצם זה לא רק שלא קראנו את אמנת החמאס, אנחנו בכלל לא מבינים מי נמצא מולנו, מה דרך החשיבה שלו. אתה יודע, כי כשאתה נמצא באיזה עימות עם מישהו, אתה צריך לדעת אותו, אתה צריך להכיר אותו, איך הראש שלו עובד. אז הבנו פה שהם לקחו את הפרשנות ההזויה והרעה הזאת של האסלאם, איך אנחנו צריכים לקרוא אותה? חייב להגיד שאני לא בטוח שאני מסכים איתך, כי הקצינים הרלוונטיים בצה"ל, בשב"כ, במקומות אחרים קראו את אמנת החמאס. ידעו בדיוק עם מי יש להם עסק. ואי אפשר יהיה להתחמק מהממד הטקטי הכי צר של מה שקרה בשבת, והאסטרטגי הכי גבוה. הכי צר, זה עובדה שבאותו שטח גבול היו צריכים להיות כוחות הרבה יותר משמעותיים, באופן קבוע, לא להסתמך על הערכות ועל ביטחון במודיעין ובאמצעים טכנולוגיים, היו צריכים להיות שם הכוחות. מבחינה זו גם ההשוואה ליום הכיפורים היא מאוד לא נכונה, ואולי נגיע לזה אם תרצה. ברמה האסטרטגית הגבוהה, המאבק שישראל ניהלה כל השנים מול החמאס היה נכה במובן זה שבהתכתשויות לא עמדה על הפרק באופן ריאלי האפשרות של הפלת שלטון החמאס. כלומר, ישראל לא היה לה הקלף הזה אפילו כקלף תיאורטי. מאחר שהוא לא היה, החמאס גרר אותה או לסבבים האינסופיים האלה, שהפכו את החיים בדרום לגיהנום, ושאף מדינה ריבונית לא יכולה להרשות לעצמה. וגם העז לעשות את מה שעשה בשבת, שבמרכאות הצליח לו יותר מדי, אבל גם אם היה מצליח הרבה פחות במרכאות, עדיין המשמעויות האסטרטגיות שלו היו כבדות. לא הייתה לישראל כל השנים תוכנית. איך אתה בונה שם שלטון אחר? עכשיו, היו 2 סיבות שלא הייתה תוכנית. צריך להגיד אותן ביושר, למרות שהן לא פשוטות לעיכול היום. אחת, משום שממשלות פה חושבות לטווח מאוד קצר. הן חיות את מחשבות פוליטיות. מחשבות פוליטיות. כמו שאמר קיסינג'ר, אין פה מדיניות חוץ, יש פה מדיניות פנים בלבד. זו בעיה אחת, אז תמיד עדיף להרגיע את השטח במבצעים כאילו מוצלחים וכאילו דיונים. אבל הסיבה האחרת היא שהתפיסה האסטרטגית של, אני חושב גם של שרון אגב, אבל בוודאי של נתניהו, הייתה שצריך לשבור את התנועה הלאומית הפלסטינית, והדרך לעשות את זה היא לוותר אותה, לפצל אותה. מה הפירוש של הפלת שלטון חמאס? אם ישראל תעשה עכשיו את מה שצריך, ותפיל את שלטון החמאס, אז עכשיו אני אומר בצחוק, חס וחלילה, עוד עלולה הרשות הפלסטינית לשלוט שם. כן, ולכן גם אמרתי, מפני שאני בטוח שאנשי הצבא יודעים. אין לי ספק, לא אליהם כיוונתי אל הבוחרים, אל האנשים, אל האזרחים, כשעולה להם מנהיג ואומר, זה מה שאני עושה, זאת המדיניות, והם מצביעים בעדו, זאת אומרת שהם הבינו, אבל כנראה לא הבינו מה המשמעות של זה. כי הוא אמר להם, זה יהיה בסדר, השיטה הזאת תעבוד. צריך גם לומר בהגינות, שהמיטוט של שלטון החמאס הוא היום אפשרות מדינית, אגב גם לא פשוטה, אבל יש פוטנציאל מדיני שזה יכול לקרות אם הממשלה תהיה נחושה מספיק, בין השאר, עם כל הכאב שבלומר את זה, בגלל היקף ועוצמת הזוועות. זה לא דבר שהיה כל כך פשוט לעשות בסבב רגיל, אבל לא הייתה הרבה יצירתיות, לא הייתה הרבה חשיבה מחוץ לקופסה, בהתנהלות מול החמאס לאורך כל השנים. כן, או בתוך הקופסה כדי להכיר אותה טוב, אתה יודע. או בתוך הקופסה, נכון. את זה שהחמאס רוצה להשמיד את מדינת ישראל, ואת זה שהחמאס... יודעים את זה מהיום הראשון. הרי קצת שוכחים, אבל בסוף שנות ה-90, מאמצע שנות ה-90 עד סוף שנות ה-90, עד בעצם לא רוצה להגיד הניצחון המלא, אבל ההרגעה של האינתיפאדה השנייה,
החמאס ביצע פשעי מלחמה דומים, פשוט הוא עשה אותם לא ביום אחד, הוא עשה אותם לאורך זמן. יש מאות ישראלים, ילדים וזקנים, שנרצחו באוטובוסים במקומות בילוי, שהחמאס... למי ששכח, כן, שזה... ואגב, ואגב, צריך להוסיף פה גם את הג'יהאד האסלאמי, זאת אומרת, את התנועות האסלאמיות שהן... לעניין הזה, אגב, ההבדל הוא לא גדול. הוא לא גדול. ההבדל הוא בשאלות אחרות. כן, לשניהם יש בעצם את אותה מטרה. עכשיו, השאלה בטח שהרבה שואלים היום, אני לא יודע אם היא כבר הגיעה. יש שאלה... יש הרבה שאלות, אתה חושב ש... לא, אבל רק אחת שהיא בעיניי מאוד קריטית. בסוף, אנשים דתיים, הם חיים על פי הלכה. הם צריכים שתהיה לגיטימציה הלכתית למעשים שלהם. אתה קורא הפוך? לא, למה זה עלה? זאת אחת השאלות, מה המרכיב האידיאולוגי שהאסלאם, שואל אשר, מה המרכיב האידיאולוגי שהאסלאם יותר מוסרי מתקדם מתרבויות קפיטליסטיות של המערב? למה הם מאמינים בזה? כן. אוקיי, אז אני אגיד רגע מילה על ההלכה, זה מתכתב עם מה שאתה רוצה לומר. כן, נכנס לשני הדברים. איך אתה, כפוסק הלכה, מצדיק פגיעה בתינוק? לא צריך לדבר על יום שבת. היו פיגועי התאבדות, מחבל עולה לאוטובוס. הוא לא יודע את מי... הוא לא יודע, סביר בסבירות גבוהה מאוד, הוא יפגע בנשים, הוא יפגע בזקנים. הוא יפגע לא רק בחיילים, לא רק חיילים נוסעים באוטובוס. אגב, בסבירות גבוהה מאוד הוא גם יפגע בערבים. אתה עולה על אוטובוס בירושלים, אתה עולה על אוטובוס בתל אביב, סביר מאוד שאתה... זה אגב גם עם הטילים, אתה לא יודע איפה זה יפגע. חד משמעית, אותה שאלה ממש. ולהוסיף לזה, אותו מחבל, ברמת סבירות גבוהה, המחבל המתאבד בוודאות מוחלטת, אבל גם אלה שחצו את הגבול. יתאבד, כלומר הוא ימות. כן, הם יודעים שזאת משימת התאבדות. וההתאבדות אסורה על פי הדת. עכשיו נכון שבשבת זה מורכב, כי זה לא התאבדות ודאית, אבל מחבל מתאבד יודע שהוא מת. איך התאבדות אסורה על פי ההלכה? איך אתה מצדיק את כל זה? אז ההצדקה, אני אומר את זה במילה, כי זה עיקרון יסוד שהוא, אבל זה עיקרון יסוד שהוא מאוד חשוב, בהבנת, שים לב, מה שאני הולך להגיד עכשיו אולי הפתיע אותך, בהבנת לא רק ההצדקות לפשעי מלחמה, אלא גם ההצדקות לחתימה על חוזה שלום. כלומר, המנגנון שאני אציג בפניך עכשיו, משמש פוסקי ההלכה לשני הדברים, כל אחד על פי שיטתו ועל פי נטיית ליבו. אבל העיקרון אומר שההלכה, השריעה, ניתנה כדי להגן על מטרות על. 5 מטרות על, ויש פוסקים שמוסיפים על מטרות על. מבין מטרות העל, הראשונה והעליונה על כל האחרות, זו שכל האחרות מתכופפות בפניה, היא, לצערנו, לא קדושת החיים, לא פיקוח נפש, אלא הגנה על הדת. עכשיו, מטעמי הגנה על הדת, אבל גם מהטעמים האחרים, מותר לך להשעות איסור הלכתי מוחלט, כלומר, איסור, מושגים שלנו, שהוא חד משמעית מדאורייתא, אין לא תקנה, לא יודע, איסור מוחלט, במקרה שלהם איסור שהוא כתוב בקוראן, או נאמר במפורש במסורת נבואית, מותר לך להשעות אותו, במידה הדרושה כדי לקיים את מטרת העל. זה אומר שמותר לך, אסור להרוג ילדים על פי דיני מלחמה, אבל אם זה משרת את המטרה העליונה של ההגנה על הדת, בנסיבות מסוימות ומגודרות, מותר לך לעשות את זה. עכשיו, זה גם מה שמסביר, למה מותר לך לעשות פעולה, שכתוצאה ישירה ממנה, כתוצאה מהאש שלך, יהרג מוסלמי. אבל אותו עיקרון בדיוק יכול להצדיק, וכך מצרים עשתה כשחתמה על הסכמי שלום. גם את ההפך. יכול להצדיק גם הסכמי שלום, שבאים אנשים אומרים, רגע, אבל מנקודת מבט אסלאמית אסור לחתום עליהם. לא, מותר, כי זה משרת. עכשיו לשאלה תראה, נקודת המוצא היא כפולה, או משולשת אפילו. קודם כל, איסלאמיסטים כמו האיסלאמיסטים של החמאס, משוכנעים, זה נשען על ספרות של אלפים רבים של ספרים, שכולם אומרים אותו דבר, הם נקראים לפעמים כמו גזור והדבק, שכל הישגי המערב, כל הדברים הטובים שיש למערב, בעיקר הטכנולוגיים והמדעיים, מקורם באסלאם. ולכן, מלכתחילה, מה שטוב במערב, לא צריך להתייחס אליו כמשהו שהוא חיצוני, ועכשיו בוא נראה איך אנחנו מסתדרים, זה לא. מה שטוב במערב, מקורו אסלאמי. זה אחד. 2, המערב שלקח מהאסלאם את הדברים הטובים שבו, לא לקח את השורש, את מה שאפשר את כל הטוב הזה, והוא האמונה עצמה, והאמונה עצמה בדת האמת. ולכן, כמה שהמערב הוא משגשג, וזה עץ שיש לו ענפים מלבלבים, אין לו שורש, ולכן הוא ייפול ויתמוטט. וישראל מהבחינה הזו היא סוג כזה של עץ. יכול להיות שיש לה את המטוסים הכי טובים, הלוויינים הכי טובים,
והחיישנים הכי טובים, אבל אין שורשים לעץ שנקרא ישראל. אבל אם ניקח את החמאס ואת החיזבאללה ואת הג'יהאד, הם משתמשים בטכנולוגיות מערביות, יש להם פלאפונים, יש להם סלולר, יש להם כל מיני אמצעי סייבר והכל. מותר לך לקחת... זאת אומרת, הם נמצאים בעוד איזה דיסוננס לא, אין פה דיסוננס. קודם כל, מותר לך להשתמש בטכנולוגיות של האויב ולקחת ממנו. לא, מבחינה אידיאולוגית. אבל איך המערב הגיע לשם? הוא הגיע לשם בזכות מה שהוא לקח מהמוסלמים. אז מה שאתה עושה זה לא, אתה אמרת לקחת. מה שאתה עושה זה להחזיר. זה לא אותו דבר. אתה מחזיר את מה ששייך לך. כי אם לישראל יש מטוסי קרב יותר משוכללים, המקור שלהם הוא אסלאמי. לכן אתה לא לוקח ממנה, אתה מחזיר את מה ששייך. אבל זה חוסר הבנה של החיים בעולם. זאת אומרת, החיים בעולם שאנחנו, כל אחד יש לו רעיון, ואנחנו בעצם מחליפים רעיונות, אף אחד לא גוזל רעיונות, אנחנו פשוט מתקדמים, זה חלק מהקדמה, המחקר שאנחנו לומדים פעם ממך, פעם מההוא. בשביל זה אתה צריך... זה התכחשות ולהסתכלות רק שזה שלי. תפיסת עולם שיש אמת מוחלטת אחת, והכל נגזר ממנה. אגב, שלא ייחודית, צריך לומר, לפונדמנטליסטים אסלאמיים. ממש לא, זה דבר... אלו שבעזה שולטים פונדמנטליסטים אסלאמיים. כן, שזה חשיבה של הקיצוניות הדתית, בוא נגיד ככה, שאתה לוקח אותה לאיזה מקומות, ואתה הכל מפיל על האלוהים, כאילו זה מה שהוא רוצה, וזה אחד קורא לו אלוהים, אחד קורא לו אללה, וכל מיני דברים. עכשיו, שאלה שנשאלת על החיזבאללה, ארגון איסלאמיסטי, נועם שואל, בדומה לחמאס, ברוח הדברים עד כה אפשר להסיק כי נדרשת פעילות יזומה כנגדם ולא להמתנה לשעת כושר. זאת אומרת, שכאילו במקביל. אבל אני חושב שזאת שאלה יותר אסטרטגית, או טקטית. שני הדברים, והיא קשורה בהרבה דברים שאנחנו גם לא יודעים כרגע. אבל בוא נגיד איזושהי אמת, אפשר היה את כל מה שקורה בימים האחרונים, אפשר היה למנוע ברמה הטקטית. הבעיה האסטרטגית הייתה נשארת, אבל הדבר עצמו לא היה קורה. וצריך גם את זה להגיד, אני אומר כי יש לזה משמעות גם ביחס לחיזבאללה. כן. עכשיו מחזיר אותנו ג'ושוע אחורה למה שאמרת שצריך להקים ממשל אחר בעזה, ומה קורה אם לא מוצאים? אז ישראל צריכה להיות שם? כן, כן. תשובתך ברורה. כן, לא, אגב, יהיה לך הרבה יותר קל למצוא אם תתחיל מהתשובה הזאת. כלומר, זה הנתון. בעזה, גם ברמה שתמיד שאלו את השאלה, מי יספק מים, מי יספק חשמל, אגב, שבאמת לישראל עשתה, מי יספק חינוך, מי יספק לחם. התשובה היא, זה לא יהיה החמאס. אם זה לא יהיה מישהו אחר שהוא לא ישראל, זאת תהיה ישראל. אבל אני חושב שהתשובה הזו, אם היא תאמר מספיק בביטחון ובנחישות, התוצאה שלה תהיה שזו לא תהיה ישראל. צריך לזכור שלחמאס יש עוד אויב חוץ מישראל. כן. יש לו אגב, במצרים היה נשיא, קראו לו מורסי. כשהוא שלח לכלא על ידי סיסי, זה היה בין השאר, ואפילו בעיקר בתירוץ, של שיתוף הפעולה שלו עם החמאס. האויב הגדול של האחים המוסלמים, והחמאס היא תנועת אחים מוסלמים, זה המשטר המצרי. לחמאס יש עוד אויב שנקרא הרשות הפלסטינית. הם לא יכולים להגיד את זה עכשיו, וברור שהם שונאים את ישראל הרבה יותר. הם מנסים לעורר אותם. ואתה רואה שבינתיים לא מצליחים. אני אומר, לא צריך להיות וקום, אבל התשובה חייבת להיות שאם זה לא מישהו אחר, זו ישראל, מהטעם הפשוט. שלא יחזרו חיים ביישובי הדרום, אם עוד חצי שנה נהיה באותה נקודה, ואנחנו נהיה באותה נקודה עם שלטון החמאס, כולו, הצבאי והאזרחי כאחד, לא ימוטט באופן מוחלט. שאלה של אסתר, האם לחיזבאללה גם יש אמנה, כמו שיש לחמאס? לא, כמובן, האמנה שלו והאידיאולוגיה שלו שונה במובנים מסוימים, כי הוא ארגון שיעי. והוא גם בהקשר אחר של הסכסוך, אבל כדי להרגיע, המטרה היא אותה מטרה. המטרה היא החיסול המוחלט של מדינת ישראל. אתה יודע, יצא לי לפני הנסיגה מעזה, אני לא אגיד את שמו, אבל אחד הפרשנים היותר בכירים, שהסביר למה לדעתו אחרי הנסיגה, חמאס ירצה לבנות את עזה וכו', וסינגפור וכו' וכו'. לא יודע, אבל את זה אתה כתבת גם לפני הנסיגה של צה"ל מדרום לבנון. את הדבר הזה בדיוק, וזה לא מה שקרה. כעת יש הרבה כסף מסתובב בסיפור הזה.
החמאס עובד עם הרבה כסף שהוא מקבל מהרבה מקורות, והשאלה אם עכשיו אלה שנותנים, אתה יודע, ארגונים אסלאמיים, האם הם יחשבו פעמיים, אלה שעכשיו תלויים בארצות הברית ובמערב, כי הם רוצים לפתוח כל האמירויות, קטר וכן הלאה. לא צריך להגיד, שלא יהיה למי לתת. כלומר, אם אין שלטון חמאס בעזה, אין למי לתת. למי תיתן? זאת אומרת, אין, כשאני אומר אין, אולי לא... לא, השאלה היא, האם זה יכול לעזור שהם יחתכו, שהם יבינו שפה... כסף צריך שיהיה למי לתת אותו. מישהו, שאתה נותן מזוודה עם כסף, היא כדי שיתקיים איזשהו שלטון, וכדי שאנשים שיש להם בית יוכלו לקנות אוכל. אם אין אנשים כאלה ואין שלטון, אז הכסף הופך אבל אתה יודע, אני לא יודע אם זה עלה בשאלות, יש מדינה שלא מדברים עליה הרבה בהקשר של מה שקרה, היא נקראת קטר. אני מדבר על קטר. כן, אז אם חושבים אסטרטגית, גם קטר צריכה לקבל את כרטיס ההזרה שלה. זה שינוי קונספציה מאוד עמוק גם שם, כי הם אלה שנתנו... אם אתה שואל אותי על טעות שנעשתה לאורך השנים, זה הלגיטימציה הבינלאומית של קטר, האנשים האלה שערכו את המונדיאל, אגב, הפשעים הנוראים שהם עשו בהקשר הזה, לא רק ביחס לישראל, אבל קטר כמממנת העיקרית של החמאס, כבית של האחים המוסלמים בכלל, כבית של יוסוף אל-קרדאווי כל השנים, עד למותו לפני שנה. קטר לא כציר רשע, אבל כמין גמד רשע כזה. אבל עם הרבה כסף. עם המון כסף ועם אפס אחריות, שכל הזמן, כמו שאומרים באנגלית, התאגרף מעבר למשקל שלו, ואף פעם לא קיבל את מילת ההזרה. אם הדבר הזה נמשך, היציבות שלכם כשלטון קטרי, שהוא שוב שלטון מאוד על קרי תרנגולת, שלטון שבעצם, מה יש מאחוריו? זה לא ממש מדינה. יש שם כסף, יש שם נפט. קטר זה גבעתיים עם נפט, ברמה של הטריטוריה. אז שלא, לאורך כל השנים, שלא היה איתות ההזרה המוחלט הזה, שאומר לקטר, אתם משחקים באש, ואתם בסוף תשרפו. בואו ננסה רגע להתרומם, אני רגע, תסלחו לי כל אלה שכותבים שאלות, אבל אני כן רוצה להתרומם, כי בעצם יש פה באזור שלנו איזו קונספציה כזאת, שאני קורא לה, אני קורא לה בשם, האויב של האויב שלי הוא חבר שלי. זאת אומרת שאנחנו הולכים בשיטה שאני אשתף פעולה עם רוע, כדי שאני אלחם במישהו שאני לא אוהב אותו. זאת אומרת, אנחנו נמצא, ואתה שואל על קרעי תרנגולת, זאת תפיסה, קונספציה שהיא קרעי תרנגולת, כי מהר מאוד הדברים יכולים להתהפך, אנחנו במקום מאוד שביר, הכל מתהפך בשניות. האם היית ישן היום יותר טוב בלילה, אם היית יודע שלסעודיה יש נשק גרעיני, למשל, אחרי יום שבת? לא בטוח. לא בטוח. וזו תפיסה מערבית. אולי המערב צריך להתחיל להבין שלא הכל כסף, ולא הכל אינטרסים כלכליים. יש גם עניין של מוסר שצריכים לשמור, וגם מי שנראה לך שהוא, וואלה, עכשיו זה מתאים לי במלחמה עם איראן, אז אולי אנחנו צריכים פה לשנות, כי אנחנו מקבלים פה משהו שבמדינה ריבונית, כמו מדינת ישראל, נתת את הדוגמה של עיראק ודברים, הן מדינות שמפורקות, בוא נגיד ככה, אבל פה מדובר במדינה ריבונית, מסודרת, נכנסים אנשים, ודיברת על העניין של החובה האישית, עומד איש חיזבאללה ויורה בתינוק בן יומו. כן, אני לא חושב שבמערב לא מבינים את זה, אני כן חושב שיש במערב ויכוח שבישראל לא מספיק מודעים לו, לא על השאלה של הקיום של ישראל בגבולות 67, אלא על השאלה של הקיום שלה בכלל. העניין עם תנועת ה-BDS הוא ואגב, רבים מהפעילים שלה הם הולכים על הקו, הם מאוד דרמומיים באיך שהם מנסחים את מה שהם מנסחים. אבל הדרישה שלה היא לא לכפות על ישראל נסיגה לקווי 67, מה שהם מכנים סיום הכיבוש. הדרישה שלהם היא לכפות על ישראל להפסיק להתקיים. המונח אפרטהייד לא מתייחס ליהודה ושומרון ולעזה, המונח אפרטהייד מתייחס לתל אביב. עכשיו, אני צריך לומר על זה משהו, כדי לתת איזשהו הקשר. שום דבר לא ישנה את הדעה של האנשים האלה. הדבר שישראל צריכה להגן עליו ולשמור עליו, הוא התמיכה, וזה עדיין הרוב המובהק במערב, בוודאי בארצות הברית, אבל לא רק, גם באירופה,
היא צריכה לשמר את הציבור הגדול במערב, שלא רק מוכן לקבל, אלא מוכן להירתם למען הגנה על ישראל בגבולות המוכרים בינלאומית שלה, אבל לא מוכן להגן על בן גביר, ועל התוכניות ההזויות והמשיחיות שלו. הכל לא תוכל. הכל לא תוכל. כן, זה צריך להבין שזו תמונה מאוד מורכבת, וקבלת החלטות במצב כזה היא קשה מאוד. בעיניי אגב היא תמונה מאוד פשוטה. יש פער מאוד גדול בין ישראל שאומרת, אני עכשיו מקימה ממשל צבאי בעזה, משום שעזה היא סכנה קיומית לישראל, ואני אשאר שם כל זמן שהוא כזה, אבל אני אצא משם, ואפשר לפלסטינים ממשל עצמי בצורה כזו או אחרת. אתה לוקח את המודל של המנדט הבריטי? לא, ביום שבו זה יתאפשר. בין ישראל שאומרת את זה ומתכוונת את זה, ובין ישראל שאומרת, אלה נחלות אבות, ויש לנו זכות להיות שם, ושום דבר לא ישנה את זה. זה לא אותו דבר. כן, אבל זה מה שקרה אחרי מלחמת ששת הימים, שנכנסנו לתוך הסיפור. זאת אומרת, נניח המלחמה הסתיימה, לא אמרנו שיהיה פה ממשל צבאי עד שהעסק יסתדר. לא, אבל למען ההגינות ההיסטורית, מה שקרה אחרי מלחמת ששת הימים, זה שהתכנסו מדינות ערב בחרטום, ואמרו לא למשא ומתן עם ישראל, לא להכרה בישראל ולא לשלום עם ישראל. כן. הסיפור אולי היה מתגלגל אחרת אם הם היו מתכנסות בחרטום, כן, ואומרות, אבא ונדון בהסכם שלום קבוע על בסיס קווי 67, הם לא עשו את זה. וגם דיברו על זה שנעשה שלום כולל, ואז התחלנו לעשות שלום עם מצרים, עשינו אותו בפרקים, ואולי... אסד לא בא לנאום בכנסת. לא, אבל אולי כאן בעצם נכנסנו לאיזה מלכדנו את עצמנו, כי השארנו את הפיל הפלסטיני בחוץ, זאת אומרת, לא התייחסנו אליו, ואמרנו, נגמור את הסיפור עם מצרים, את ירדן, אחר כך פרצה, לא בסדר הנכון, פרצה מלחמת לבנון. מלכדנו את עצמנו בזה שהרבבנו בין הממד הביטחוני לממד התיאולוגי-משיחי. שם מלכדנו את עצמנו, זה מלכוד לא פשוט. כן, שעל זה אני מדבר, ואני לא בא להגיד קישון אחרי מלחמת ששת הימים אמר סליחה שניצחנו, אז ברור שזו הייתה מלחמה קיומית, זה לא משהו שהומצא. ערב מלחמת ששת הימים, היו כאן, במדינת ישראל חיו 2.8 מיליון איש, 400,000 מהם אזרחים ערבים. זאת הייתה מדינה של 2.4 מיליון איש. אם היא הייתה אז מדינה של 10 מיליון איש, שמתוכם כ8 מיליון הם יהודים או חסרי דת, היינו במקום אחר, אבל זו הייתה המציאות אז. צריך לזכור את זה כשמדברים על איך הסכסוך התעצב, ואגב זה 2.4 מיליון יהודים, כשבגדה המערבית ובעזה היו 1.1 מיליון ערבים. כן. זה כבר אז, ועם גלי עלייה עצומים וכולי, הגעת ועם ירידה בשיעורי הילודה בחברה הפלסטינית, הגעת ל-2023 עם דמוגרפיה שווה. על זה החמאס בעצם עבדה, כי שוב, צריך להבין, יש לזה משמעות אסטרטגית. אם בעזה היו היום 150,000 איש, לא משנה עם איזה מיליציה, לא היינו באמת מדברים על השאלה אם נכון להקים שם ממשל צבאי עכשיו או לא. היית משתלט על השטח, והבעיה הייתה נפתרת. הבעיה היא פשוט גודל האוכלוסייה. כן, זאת אוכלוסייה עצומה, והשאלה באמת, האם תושבי עזה, שכמו שאמרת, בחרו בחמאס, אבל גם סבלו ממנו, ואני בטוח שיש שם אנשים שעד היום סובלים. האם זאת גם שאלה שעולה מהצופים בנו, האם אין שם שינוי, לא נמצא גוף, או אתה אומר, גם שאלה תיאורטית היו המון אנשים עם רצון טוב, הרבה פעמים הם מפרשים את המציאות בהתאם לרצון הטוב שלהם, וזה דבר שאפשר להבין. אבל אחד ההסברים שהיו לניצחון של החמאס בבחירות ברשות הפלסטינית בכלל, בפעם האחת שהיו בחירות, היה הכעס על השחיתות של הרשות הפלסטינית. ובאמת, ישבתי עם אנשים בדיונים, ואתה שואל את עצמך... החמאס לא מושחת, כן. לא, אגב, החמאס פחות מושחת. אבל אז למה חמאס? למה לא שלום עכשיו הפלסטיני? למה לא גרינפיס הפלסטיני? המפלגה המלוכנית הפלסטינית? לא יודע.
למה הפתרון לשחיתות של הרשות היה לבחור חמאס? זה לא חייב להיות כך. וזה מפלגה דתית, זאת אומרת ללכת לדת, ובשעה שזה חילונים, הרבה חילונים שהצביעו למפלגה דתית. כן, חרדית. המונח חילונים הוא קצת בעיה. חרדית, אני הייתי אומר. לא חרדית. טוב, זה ייקח אותנו למקומות מאוד מורכבים, לא, מבחינת הפרשנות, זה פרשנות... לא, ממש לא. במנעד, א', אני נזהר פה מהאנלוגיות, לא רק בגלל הרגישות, אלא גם בגלל שהן לא ממצות. תתפלא, במנעד ההלכתי האסלאמי, בשאלות שהן לא פוליטיות, הזרם היותר גדול שהחמאס משתייך אליו, הוא הזרם הפרגמטי, נקרא לזה, היותר מתון. בשאלות האישיות, אבל ברגע שאתה שם למישהו חובה אישית, זה בשאלות הפוליטיות. אני אומר, זה שורש רוע. זאת אומרת, אתה מחדיר חוסר מוסר בתוך בני אדם. אתה אומר, בחובה האישית שלך אתה צריך להיות לא מוסרי, בקנה מידה שלא, הם לא מפרשים את זה זה הולך יותר אחורה. השאלה היא בסוף, באיזה נסיבות המאמין צריך להיות פעיל פוליטית. אם תרצה, הנטורי קרתא האסלאמיים הם הסלפים. סלפים בגרסתם הסעודית של הזרם המרכזי, שהפרשנות שלהם להלכה בשאלות של מגדר, תרבות פנאי וכו', היא פרשנות נוקשה, אבל התפיסה הפוליטית שלהם היא של פסיביות, שכמעט בכל מקרה אסור לך לצאת נגד השליט. ואתה כמאמין גם לא צריך להתעסק במה שנקרא בעניינים שהם מעבר ליישום האמונה שלך. האחים המוסלמים הם תפיסה של אקטיביזם פוליטי. אבל מצד אחר, בשאלות שנוגעות לחיים עצמם, מחוץ לפוליטיקה, הם דווקא, בחלק מהשאלות הם במקום היותר... כשאתה אומר אקטיביזם פוליטי, הפוליטיקה זה ערכים ומשאבים. זאת אומרת, אני מקצה את זה לערכי דת, זאת אומרת, אלוהים הוא פה הערך העליון. זה לא ערכים אנושיים. תראה, בתפיסה הזו שלהם, ולא רק שלהם, אלוהים הוא הבורא, ואתה קיים בעולם כדי לשרת אותו, כדי לעבוד אותו, כדי להשביע את רצונו, ולא להפך. זה לא אלוהים הניו אייג'י, זה לא אלוהים שעובד בשבילך ומעצים אותך וכל הביטויים, זה אלוהים שאתה קיים בעולם כדי לעבוד אותו. אלוהים הזה הוא אלוהים שיודע מה הטוב בשבילך ומה אתה צריך לעשות, ואם הוא הטיל עליך חובה אישית להחזיר אדמה פלסטינית כבושה, אז אתה צריך לממש את החובה האישית הזאת. כן, שאלה איך... טוב, נשאיר את זה ככה, בפרשנות. לנו, אנשים שחושבים אחרת, מאוד קשה להבין את התפיסות האלה, אבל יש רבים כאלה שזה מה שהם חושבים. תשמע, לא חושב שבלתי אפשרי להתחבר לזה. משהו ממלא אותך במשמעות. מיישב לך את הדיסוננס שאתה חי בו. נותן לך הבטחה לעולם הבא. זה דבר שהוא בעל עוצמה, הוא בעל כוח. שואל איך אדם... מי שמסתכל על העולם הזה ומנסה לחפש את הטוב המשותף, לחיות טוב, כל עוד שהוא יכול. זאת אומרת, זה תפיסות שאולי האנושות לא כל כך קלטה אותם, שתחיה היום. מה זאת אומרת לחכות לעולם הבא? זאת אומרת... בעצם אתה שואל למה אחרי 48, לא רק החמאס, למה הוא לא אמר, טוב, אלה תוצאות המלחמה, ובואו עכשיו נבנה חיים יותר טובים בנסיבות שקיימות. אז... אחד ההסברים הוא... אף אחד לא מקבל את הכל. כן, לא, אז אחד ההסברים הוא המחשבה שאפשר לתקן את מה שהתקלקל. כן. כלומר, שאפשר את הטוב המשותף לעשות, אבל כשאתה חי כבן חסוד במדינה אסלאמית. לצערי, ארגוני רוע, הם גם מדברים על טוב משותף, אבל הם לא, בכלל לא מבחינים שהם מדברים בעצם להגיע אליו עם רוע בכמויות אדירות, וזה אתיקה טלאולוגית. אנחנו לא צריכים עכשיו שהמטרה מקדשת. אני חושב שאנחנו לא צריכים כחברה להתמכר לניסיון להבין את הצד האחר. לא, אני לא מנסה, רק... ובעניין הזה חשוב לומר, איפה ההבדל התהומי לעומת מלחמת יום הכיפורים? כי האנלוגיה הזו חוזרת עכשיו כל הזמן, ויש נקודה אחת שהיא הבדל תהומי. בוא נניח, נחזור 50 שנה... ההשוואה ליום הכיפורים, אני תכף אתן לך להשלים, היא בעצם שאומרים, היה פה כשל מודיעיני, זה מה שאנשים אולי לא אומרים את זה, כי היום קצת חוששים, אתה רוצה לתת כוח לצד... לא, אני אומר... אם לא אומרים את זה, אז מישהו יחשוב אחרת. כי הרבה אנשים מתהלכים, אני מדבר עם הרבה אנשים, אומרים, איך זה קרה?
אבל אתה יודע איפה ההבדל הגדול? ההבדל הגדול, הוא הופך את העניין לבלתי נסלח. בואו נתאר סיטואציה דמיונית, לפני 50 שנה וחודש. אשרף מרואן היה נותן את המידע לא 36 שעות לפני, אלא שבועיים לפני. והיו הרי, הוא לא היה יחיד. והצבא לא היה פועל על פי קונספציה, אלא היה פועל על פי המידע. המשמעות היא שמלחמת יום הכיפורים הייתה נמנעת. ואז מה? כעבור חודשיים סאדאת היה עושה את מה שהוא עשה לאורך שנת 73, הוא היה חוזר על זה. וכעבור עוד חודשיים ועוד חודשיים, אתה יודע הרבה יותר טוב ממני, ישראל של 73 לא יכלה לגייס מילואים בהיקף שנדרש לעמוד מול שתי מדינות שברית המועצות חימשה אותן, מדינות ענק, סוריה ומצרים, כל חודשיים. אז בעצם הייתה לישראל מצוקה אסטרטגית שאני לא רואה איך אפשר להתגבר עליה לאורך זמן ב-73. והיא סיימה את המלחמה בצורה מובהקת ומוחצת. אבל מה שקרה בשבת יכול היה להימנע אם היו 5,000 או 6,000 חיילים במקום. כן, והם לא היו אומרים, הטכנולוגיה מנצחת. כן. זאת אומרת, זה שינוי של קונספציה. זאת אומרת, העניין של הביטחון, אני יודע מה לעשות, ואתה יודע מה ההשוואה שאצלי קופצת ליום הכיפורים, למה אני כן קופץ? כי אמרו, אם המצרים ירצו לחצות את התעלה, נצית אותה. יש לנו את הכלים, כן. ואז אתה מחפש את הג'ינג'י עם המפתח. זאת אומרת, באיזשהו מקום, אנחנו, ופה זה זז רגע מהנושא של החמאס, אנחנו לא היטבנו להיות את ההיפכה מסתברא. לא, ההיפכה מסתברא זה... אני מדבר רק על החשיבה, שגם מה שנראה לך עכשיו בסיכוי קטן, קח אותו כאילו הוא בסיכוי גדול. אתה יודע למה ההיפכה מסתברא הוא... אבל זה חוכמה לאחר מעשה. לא, אבל למה ההיפכה מסתברא אף פעם לא? זה נושא נורא מעניין. למה ההיפכה מסתברא לא יכול לעבוד? משתי סיבות. א', אנשים שפועלים במערכות יודעים להתאים את עצמם לרצונות של המערכות. גם ההיפכה מסתברא בסוף מכוונן את עצמו לפי המערכת, אבל יש סיבה יותר עמוקה. בסוף גם כשיש לך היפכה מסתברא, אתה כראש ממשלה, או כשר ביטחון או כרמטכ"ל, אתה צריך לקבל החלטה. זה שיש היפכה מסתברא זה נורא נחמד, אבל תמיד קל להגיד, אז בואו נתכונן לכל תרחיש ונעשה כל דבר. אתה בסוף צריך לקבל החלטה. אגב, פה צריך להבחין, ואני שמתי לב בשבוע האחרון, שאנשים לא מבחינים בין אשמה לאחריות. זאת אומרת, אין מה לעשות, המנהיג הוא אחראי, הוא לא חייב להיות האשם, אולי זה מתחבר ביחד, אבל יש הבדל בין הדברים, יש עניין של אחריות, וגם אם באו לך יועצים ואמרו לך כך או כך, האחריות היא עליך. זאת אומרת, לעשות את הניתוח, זה קשה. בגלל שהמחיר הכלכלי, וגם המחיר במונחי כוח אדם, שהיה צריך כדי שתרחיש כזה לא יוכל לקרות, הוא כל כך שונה מהמחיר הכלכלי וההתגייסותי שנדרש לפני 50 שנה. הדבר הזה הוא בלתי נסלח, אין דרך אחרת להתייחס אליו. כן, זה מתסכל, אבל צריך לשים את המראה מול העיניים, וצריכים באמת לחשוב, וזה באמת... זאת כבר לא מדינה של 3 מיליון תושבים, מדינה של 10 מיליון תושבים, שההסכם השלום עם מצרים ואנשים אחרים צמצמו מאוד את האתגרים המיידיים, את הדברים שאתה צריך להיות מוכן עליהם כל הזמן, ובאמת שהדבר הוא בלתי נסלח. כן, אז זה באמת את המילה הזאת, קונספציה, הלוואי והיינו יכולים למחוק, זאת אומרת שלא נעבוד לפי תורות, אלא נתבונן במציאות, וזה בעצם ביקורת גם על החשיבה הדתית, שהיא חשיבה שאומרת, בוא נחזור אל השורות, אבל... כי לבקר היום את הממשלה... רגע, אני... לגיטימי מאוד לבקר היום את הממשלה, אבל אני רוצה לומר משהו דווקא פנימה. לבקר היום את הממשלה קל, במובן זה שבאמת אדם צריך להיות מופרע לגמרי כדי להגן עליה, אבל צריך גם לומר ביושר, יש בישראל תקשורת מאוד חופשית, יש בה עשרות מכוני מחקר שעוסקים באסטרטגיה, כמה מהם הקימו כל זעקה בשבוע שלפני, כמה מהם ראו את זה, כמה מהם חזו, כמה מהם הזהירו. אני מוכרח להגיד שהקול היחיד שאני שמעתי זה של האלוף יצחק בריק, שאמר את זה כבר הרבה זמן, שזה מה שיקרה. נכון. הוא היטיב לנתח את זה, הוא בא מהצבא, הוא היה באזרחות, חזר לצבא. אבל זה אומר שפלורליזם, או העובדה שיש ריבוי של משהו, לא מבטיח תוצאה טובה.
וצריך באמת גם לשאול כמה מהאנשים שעוסקים בסטרטגיה, כמה הם היו בגבול הזה. כמה מהם היו בגבול הזה, כמה מהם חיו את המציאות שלו באופן אתה קורא לזה פלורליזם, אבל זה פלורליזם במקומות שלא נוגעים בנושאי ליבה, וזה נושא ליבה. זאת אומרת כי זה קל להגיד, זה לא טוב, זה לא טוב, ואתה לא מסתכל שאפילו התשתית שלך, הביטחונית, הקיומית, היא רעועה. זאת אומרת, להקשיב, וגם אם זה אדם בודד אומר לך את זה, תקשיב לו. נכון, אבל למה התקשורת לא השמיעה יותר את בריק? לא השמיעה בכלל, זאת אומרת, פה ושם. כתוב מאמרים בארץ, אבל לא ידדה את זה, לא הפכה, אין לך באמת כמה, באמת, אתה יודע, צריך יהיה להסתכל ביום שאחרי גם על המונח כתב צבאי, על סוג הקשר בין כתבים צבאיים לצבא. האם באמת משהו השתנה ממלחמת יום הכיפורים? ובכלל גם בנושא של פרשנויות באולפן, שכבר נוטים לתת פרשנויות מתקדמות של... בסדר, זה מה שאתה חושב, זה ממאוויי נפשך או רצונך, אבל צריך לדווח, והדיווחים צריכים להיות נטועים במציאות, לא במה שאני מפרש. נטועים באדמה, נטועים בשטח. כן, שזאת הבעיה. בואו נחזור לעניין המוסרי שאשר מחזיר אותנו, כי הוא העלה את זה. האם באמת מבחינה מוסרית האסלאם טוען שהקפיטליזם הוא המצאה יהודית? זאת אומרת, דיברת על אנטישמיות, שבעצם הוא עושה פה את הקישור, אתם הבאתם לנו את הקפיטליזם, רק את הקפיטליזם, זה כמעט מעליב. כן. אמנת החמאס, סעיפים 22, 23, 32 ו-22. היהודים אשמים במהפכה הצרפתית, במהפכה הבולשביקית, פועלים באמצעות ארגונים כמו הבונים החופשיים ורוטרי, כדי לשלוט בעולם. כל דבר, כל איזם שיש לך שהוא רע, לא רק אצל החמאס, אלא בכלל בתנועות הכי מוסלמים, היהודים אשמים. מה שנקרא ניימי, דרוויניזם, פמיניזם, פרוידיאניזם, מה שאתה רוצה. עד כדי כך אנחנו במרכז החיים שלהם בעצם. אתה נשמע לי כמעט מוחמא, כן. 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 זה עניין של תיוג, של עם שלם, שאתה אומר, הוא אשם בכל. כן, הוא אשם בכל הרע. בכל הרע, זאת אומרת, אין פה שום דבר אחר. אז... אתה שורש הרוע לצורך העניין. כן, כשאנחנו מדברים על שורשי הרוע ואנחנו מתכוונים אליהם, הם יכולים לעשות את אותו משדר בעזה, אם הם היו יכולים, ולהגיד שורשי הרוע, תסתכלו עליהם. לא רק יכולים, הם עשו את זה. כן, זה מזכיר לי את מה שהיה אומר האלוף עליו השלום, נחמיה תמרי, אומר, השם הוא שם. אוקיי, אצבע אחת לאלוהים, אצבע אחת אליהם, 3 אצבעות תפנו אל עצמכם. שבעצם זה מה שהם לא עושים, הם לא משקפים, כי הם שטופים בתוך הסיפור הזה, באמונה. זה אפשר להגיד גם במונחים, לצערי, כוללים, עד כמה שאפשר לדבר בהכללות על חברות. הבעיה אולי הקשה ביותר של העולם הערבי, של חברות הערביות, זה חוסר יכולת, חוסר רצון מוחלט, להסתכל פנימה, בביקורת עצמית, להבין איפה טעינו, מה אפשר לעשות יותר טוב, אלא תמיד גלגול האשמה על האחר. תמיד המבט החיצוני הזה, אתה אשם, ועכשיו אני אעניש אותך על זה שאתה אשם. במקום להסתכל פנימה, בצורה כנה ובצורה אמיתית. אז החיזבאללה מצד אחד, החמאס והג'יהאד האסלאמי מן הצד האחר, מנסים לעורר את השטח, הם פונים לפלסטינים, כי הם פתאום עכשיו רוצים לעורר שם, ואולי שם גם תאים רדומים. תמיד רצו לעורר. כן, ברור. למרות שהם יודעים שהם בקסח, אבל הם אומרים, יש לנו אויב משותף, בואו נילחם בו, והם פונים גם לערבי ישראל, ולא נענים. אז זה דבר שצריך לקחת בחשבון. אגב, מה זה לא נעני? מנסור עבאס פרסם הודעת גינוי מאוד ברורה וחריפה. ברור. זה לא דבר של מה בכך, משום שצריך לדעת. הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית, השורש שלו זה האחים המוסלמים. אותם אחים מוסלמים תראה איך שתי התנועות הגיעו למקומות כל כך שונים. כן, שהוא רוצה בדיוק הפוך, והוא גינה את זה בצורה מפורשת, וזה אומר שאנחנו גם צריכים להיות עם המון שכל, זאת אומרת, לא לעבוד בהכללות, ולזכור
איפה הבעיה, מה מקור הבעיה, ולא ללכת ולהגיד, אם הוא כזה, אז גם זה כזה וגם זה לא כזה. רק שכל, גם אנושיות פשוטה. פשוט באנושיות, אבל אנחנו גם צריכים, אתה יודע, התעוררנו פתאום בשבת וכל אתה העולם... אומר אנושיות, אז אני תמיד אוהב לתרגם את זה למוסר, בסדר, שנהיה מוסרים, ואני אפשר בטוח לקרוא לזה כך. שכן. אבל אנחנו גם צריכים ללמוד לקח משבת ולשאול, האם ישראל למשל מוכנה, יש לה תוכנית מגירה אמיתית, למצב שבו אבו מאזן, שהוא לא יהודי צעיר, מת מחר. האם היא מוכנה לתרחיש כזה? האם היא מוכנה למצב שהשלטון בירדן, שיש הרבה סיבות לחשוש לגורלו, השלטון הזה נופל? כי מתברר היום שלא הייתה תוכנית מגירה, השאלה ששאלת אותי קודם, מפילים את שלטון החמאס, מה במקומו? כן, כי מה לעשות? אלה שמנהלים מדינה זה דבר מאוד מסובך. למי שחושב שזה רק להגיד אני רוצה להיות מנהיג, אבל אתה צריך להיות עם הרבה תכונות ולדעת לקרוא קריאה מתכללת, כי אם אתה קורא רק קריאה נקודתית, ברוב המקרים זה כישלון. הממשלה הזו היא הדוגמה לנכונות שלה, לאמיתות של האמירה ידועה, היזהר במשאלותיך. באמת, אנשים, תיזהרו במשאלות שלכם, להגיע לשלטון יותר קל מאשר להיות בשלטון, להגות תוכניות גדולות יותר קל מאשר לבצע אותן. כן, אמא שלי עליה שלום, שהיא ניצולת אושוויץ, הייתה בתוך מחנה, בתוך תא השמדה במקרה, יד המקרה גרמה לזה שהיא לא הושמדה, היא והאחיות שלה, הייתה אומרת לי תמיד צריך לגלגל את הלשון 7 פעמים, חוכמה של מישהו ששרד. ואולי זה דבר שצריך להגיד שהפה לא יקדים את המוח. כי הפה עובד כמובן במצוות המוח, אבל שגם נחשוב, נתחיל לחשוב. לעשות יותר, לדבר פחות. כן, וגם לחשוב בראייה מתכללת. אמרנו על האיפכא מסתברא שזה לא עובד, אז מה כן? זאת אומרת, יש פה צורך... לבדוק יכולות ולא כוונות. לבדוק פשוט יכולות, לעבוד בהתאם ליכולות ולא בהתאם לכוונות. תראה, זה לא תמיד אפשרי. זה מה שבעצם אמרתי קודם, ב-73 זה לא היה אפשרי, אתה לא יכולת לגייס את הצבא כל הזמן בהתאם ליכולות ולא להתחשב בכוונות. ב-2023 זה כן היה אפשרי. כלומר, להגן על ישראל לא בהתאם לכוונות של החמאס, כפי שמפרשים אותן, אלא בהתאם ליכולות. זה לא נעשה, ולכן המחדל הזה הוא כל כך הרבה יותר זועק לשמיים, כן. וכל כך יותר ייזכר לדיראון עולם. כמו שאומרים, זה בין החכם ולפיקח וכל האמירות השגורות האלה שאפילו לא נחזור אליהן. בעצם אם היינו עושים את העבודה, ואני אזכיר את אותה רבש"צית של ניר-עם, שפשוט עשתה את מה שצריך לעשות, וזה אישה, שאנחנו נוטים רק לפתרונות גבריים, סליחה שאני מזכיר את זה עכשיו, כי זה חשוב לי, כי יש גם שכל אחר, שבוא ננצל אותו, שנשים ידעו תמיד להגן על הילדים שלהם, מימי קדם. ואנחנו כאילו לא קשובים גם לקול הזה. אין אפילו מה להגיד. כן. כן. אז יש אנשים שאני מדבר איתם, גם אנשי שמאל, שאני מדבר איתם, אומרים לי, הפתרון, למחוק את עזה. למחוק, כוונה, להפציץ, למחוק, להיכנס קרקעית ולהשמיד הכל. וזה מתחבר לאיזו שאלה שמישהו לא הזדהה, אבל הוא אומר, גם אנחנו מקבלים בהבנה את ההרס וההרג של פלסטינים בגדה, ואת ההשתלטות של המתנחלים על חקלאים פלסטינים. שאלה שעכשיו היא טעונה והיא מרגיזה, אני מעריך שהרבה אנשים מתרכזים, אני מעלה את זה פשוט כי זה עלה, ואנחנו צריכים לתת לכולם, אנחנו מדברים על תקשורת חופשית, ומה אתה עונה לאותה שאלה? כל שאלה היא שאלה לגיטימית. אני לא חושב שהאנלוגיה היא אנלוגיה נכונה, ובוודאי לא שלמה. בוא רגע, אתה יודע מה, בוא נדבר רגע, למרות שזה קשה, לא מפוזיציה של ישראלים. אנחנו נניח עכשיו, אנחנו שוודים, ואנחנו מתייחסים לשאלה. אגב, כשאני מדבר על איפכא מסתברא, אני מדבר בדיוק על הדבר הזה, בוא נצא רגע מעצמנו, ונדבר כאדם זר, ננסה להבין. יש עכשיו סכסוך בין שוודיה לנורווגיה, אוקיי? ואנחנו מברזיל. אני אומר, בוא רגע נצא מהמקום שלנו הרגשי כישראלי. המדינה הזו, מדינת ישראל קמה,
על בסיס החלטה של האומות המאוחדות. קעקוע של זכות הקיום שלה, בעצם הוא קעקוע של כל זכות קיום של מדינה שקמה לא במסגרת, שקמה מכוח החוק הבינלאומי. עכשיו, היא יצאה ב-1967 למלחמת מגן, ואם ביום שאחרי המלחמה הזו, כן, נחזור אחורה, ביום שאחרי המלחמה הזו, מדינות ערב או הפלסטינים היו מצהירים שהם מקבלים את הגבולות הבינלאומיים של ישראל ומכירים בזכותה להתקיים, אז השאלה הזו הייתה מאוד הוגנת ורלוונטית. אבל המצב הוא צריך להבין, אין סכסוך טריטוריאלי בין ישראל לבין החמאס על שטח בעזה שישראל שולטת. סכסוך הוא על שטחים של 47, 48, 49. כן, זה כמו שאומרים תושבי הדרום, גם מיישובים שהם עם אוריינטציה יותר שמאלית, זה או אנחנו או הם, שבעצם כן, זה מחזק את מה שאתה אומר. אבל אני כן חושב שהשאלה הזו מעלה נקודה חשובה, והיא שצריך לחזור להבחנה הברורה בין הממד הביטחוני של השליטה בשטחים האלה לבין הממד התיאולוגי. בדיוק כשאתה מטשטש, ונעשה פה מאמץ בשנים האחרונות לטשטש, בדיוק כשאתה מטשטש את הממד הזה, אתה מקבל את השאלה הזו, מבחינה הזו זאת שאלה הוגנת. השאלה היא הוגנת, השאלה היא במקומה, ואנחנו תמיד צריכים לעשות את המחשבות האלה, ולעשות את ההפרדות האלה עם כל הקושי ועם כל הכאב, וזו תקופה מאוד כואבת. יש שוב פער גדול מאוד בין ישראל ששולטת ביהודה ושומרון, מתוך תפיסה ביטחונית, ומתוך צורך ביטחוני, שמה לעשות שכרגע אין דרך אחרת לפתור אותו. ישראל שאומרת, זה שלי, לא מעניין אותי החוק הבינלאומי, לא מעניין אותי שום דבר, גם אם מחר יבוא הפלסטינים עם ורדים ושושנים ושוקולד, אני לא אתן להם שום זכות לא של ממשל עצמי ולא של ביטוי לאומי. אני קורא לזה התפיסה המשיחית, זאת אומרת, זה לקחת את הכל, זה מתחבר להרבה דברים שאנחנו צריכים בקיצור להסתכל על מה שקורה, וכמו שאמרתי, להסתכל 3 אצבעות על עצמנו, ובאמת אין פה שום אמירה חוץ מאשר אמירה מוסרית בסיסית. אנחנו יודעים מול מה אנחנו נמצאים מול רוע, ואנחנו צריכים לדעת איך לעבוד את זה, איך להגן על עצמנו מפני הרוע, בין אם עזה תיכבש, בין אם עזה תהיה כך או כך, אנחנו צריכים לדעת להגן על עצמנו בצורה שאין קונספציות, צריך להיות מוכנים לכל דבר. נגמרה המילה הזאת קונספציה, היא קיימת במילון, מה לעשות? הפרופסור אוריה שביט, אני חושב שאתה הערת פה הרבה פינות שלא היו ידועות, ואני מאוד מודה לך, אני מאוד מקווה לימים טובים, ותודה לאגודת ידידי אוניברסיטת תל אביב שאפשרה לנו לעשות את השיחה הזאת. אני חושב שזאת שיחה חשובה. אני הרגשתי שהיא שיחה חשובה, שיכולה לעזור לנו. מה אתה הרגשת? הרגשתי שצריך לעקור את שורשי הרוע. שזה הסיכום של הכל. תודה רבה לך. תודה רבה.